האם מקץ שנתיים ימים? יוסף הצדיק שכל כולו אמונה, ביטחון, שלם וגמור במי שאמר והיה עולם. אין לו שום אמונה בבני אדם. הוא לא מאמין לא בכוח אדם זה ולא בכוח אדם אחר. הוא לא מאמין שהאחים שלו עשו לו משהו. הוא לא מאמין שמשהו יכול לקרות בעולם כי לבד בלי רצון השם, כי אין עוד מלבדו. יש כאן בעל הבית. סביבון, סוב, סוב, סוב. ראיתם את הסביבון? בא בן אדם, רואה את כדור הארץ מסתובב. פיצוץ. פוצץ לך המוח, כנראה פעם איזה וריד בתוך המוח שלך. איך מסתובב לבד? 1800 קילומטר בשעה מסתובב הכדור הזה שאתה עומד עליו עכשיו. איך אתה לא עף? והוא לא מפסיק, מעניין מאיפה הוא מקבל דלק. תולה ארץ על בלימה. אם הוא היה מסתובב טיפה יותר לאט, כולנו עפים. טיפה יותר מהר, כולנו עפים. זה דיוק של אלפית. טיפ-טיפה, הכל משתנה. שמש טיפה קרובה, הכל נשרף, טיפה מתרחקת, הכל קופה. בקיצור, כל הדיוק הזה נעשה, רבותיי, במקריות מוחלטת. פאפאם, המפץ הגדול, the ping pong, ונהיה, וואו. היפופוטמים עפו לכיוון המים, והדגים נכנסו לים, והג'ירפות עפו לג'ונגל, ובני האדם עפו לאור יהודה וליהוד. בית משוגעים אחד גדול, אנשים מטורפים על המוח שלהם, אין להם שכל טיפה במוח שלהם. אין להם שכל, אם היו נותנים לזבוב לכל את המוח שלהם, היה מת מרעב. אין טיפת מוח, אין שכל. תגיד לי, אתם השתגעתם? יש פה בריאה מדויקת ומדוקדקת עד להפליא, איך אתה מדבר כאלה שטויות? תסתכל מה שהולך כאן. יש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה, אדם רואה סביבון מסתובב, תראה איך זה מסתובב לבד! רואים לו חתיכת אהבל, יש למעלה צ'ופצ'יק, מישהו לפני זה עשה ככה, בשביל זה מסתובב. שום דבר לא מסתובב לבד. יש ידית, יש מישהו שסיבב. אם יש סיבה, יש מסובב, יש סיבה. מישהו שסיבב את זה. שום דבר לא מסתובב לבד. שום דבר לא קורה לבד. שום דבר לא נברא לבד. אפילו תראה בקבוק ליד הדלת שלך, אתה תשאל מי שם אותו. לא שמו, זה... לא יודע. הגיע. מה זה הגיע? מה זה הקשקושים האלה? בקבוק, פקק. או כל דבר, דברים לא מגיעים לבד ולא קוראים לבד. יש בעל הבית. יוסף יודע היטב. אתם יודעים, כי בן זקונים הוא לא ועשה לו כתונת פסים. כתוב במדרש. שמעתי השבוע חידוש ואהבתי אותו, ואני אומר לכם אותו גם. כתוב במדרש שבן זקונים הוא לא ועשה לו כתונת פסים. בן זקונים, בר חכים הוא לא. כל תורתו של יעקב אבינו שלמד בבית שם ועבר, העביר ליוסף. והשאלה נשאלת, למה דווקא תורה, כתוב שדווקא תורה שלמד בשם בית שם ועבר העביר ליוסף? תלמדו את כל התורה שלמד, את כל החיים. אתה יודע כמה תורה שלומד יעקב למד? הוא למד מלא תורה. איפה כל השנים שלמדת לפני כן? למה בית שם ועבר? אלא רבותיי, יעקב אבינו ידע שיוסף הוא הבן שלו שהולך לעבור את כל מה שאבא שלו עבר. אבא שלו היה נרדף על ידי עשיו ולבן, יוסף הולך להיות נרדף. לימד אותו יעקב, הבינו את התורה שלמד דווקא ב-14 שנה בית שם ועבר. מה הוא למד שם? הוא למד שם איך להתכונן להגיע לבית של לבן, איך להתמודד. הוא לימד אותו, רבותיי, תורה שטבולה בים של אמונה וביטחון, ולא להתרגש משום מקרה ומאורע שבעולם. ולדעת שמאחורי כל דבר עומד מי שאמר והיה עולם, ושום דבר לא קורה לבד ולא סתם. אין, המילה סתם זה סתם מילה, תדעו לך.